ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, ערוץ 20, בירושלים בירתנו הנצחית והשלמה. שלמה תמיד, לא כמו בתוכנית המאה, אתם יודעים, שמנסים לעשות לנו חלקים. אנחנו כאן איתכם, תוכנית נוספת שלנו, עם השאלות שלכם מהבית, הסרטונים שלכם. יש היום תוכנית סופר דופר מעניינת, בהמשך גם הפאנליסטים שלנו הצטרפו, אבל קודם כל נאמר ערב טוב. לשרת ההתיישבות, ציפי חוטובלי. שלום בז, אני חונכת את האולפן, ואתה שרת ההתיישבות. כן, אבל אצלנו בונים, בניגוד להתנחלויות, פה בונים. גם אצלנו, גם במדינה בונים. אומרים שבונים, אבל לא כזה בונים. לא, באמת בונים. אבל את יודעת, אולי ככה בתור ההתחלה, ולא בציניות, אני מדבר ברצינות. למה צריך שרת התיישבות אם הבג"ץ במילא קובע מה לעשות? טוב, קודם כל. ראינו היום. אני אשיב לך בשפה ההיסטורית של בגין. כשהיה בג"ץ אלון מורה המפורסם ההיסטורי, בגין אמר, יהיו הרבה אלוני מורה. יש לי אח שגר באלון מורה, ויש לי אח שגר באלון שבות, ואני יכולה להגיד לך שכל ההתיישבות מלאה, ברוך השם, מאז חצי מיליון מתיישבים. אלון מורה מתוייה מבודד עם התוכנית. לא, לא, רגע, תכף נדבר על התוכנית, אבל צריך לזכור שמאז בגץ אלון מורה יש חצי מיליון מתיישבים. ואחד הדברים שהרווחנו בזכות בגץ אלון מורה היסטורית, זה שבא פליה אלבק, עורך הדין מופלאה, שפשוט עשתה סקירה של כל השטח, מה שהיום אנחנו, לצערי הרב, אין חלקים ביוש ממופים, כמו בתקופה שהיא עשתה את המיפוי הגדול. והרווחנו דונמים רבים שעליהם נבנו הרבה מיישובי יוש היום, ואני יכולה להגיד לך שבסוף אנחנו מנצחים את הבגץ. זה, צריך לזכור שבסוף ממשלת ישראל היא זאת שמחליטה לבנות, היא זאת שמחליטה להקים יישובים, היא זאת שמחליטה... אבל החלטתם על חוק הסדרה, ובגץ אומר לכם היום לא, אז מה אתם מחליטים בדיוק? אז תראה, ברור. לא, אבל אני אדבר על מה שאתם רוצים. קודם כל לא ממיטה בערך המלחמה שבגץ הכריז על ההתיישבות. בגץ הכריז מלחמה משפטית על ההתיישבות. רק על ההתיישבות או על הימין ועל השם כולכם? קודם כל אני רוצה להסביר משהו מאוד עמוק, שאני חושבת שבטח הצופים כאן מבינים. ברגע שהאליטות לא מצליחות לנצח בקלפי, אז הם עשו מסלול עוקף קלפי. מסלול עוקף קלפי זה אומר מה שלא הצלחנו לממש על ידי הרוב הריבון, אנחנו נעשה בדרך של טרור משפטי. עכשיו, אני חושבת שאמרתי גם בעבר, מה בעצם בגץ אמר היום? ונועם סולברג היה השופט היחיד שהיה במיעוט. בגץ אמר היום שבעצם אני מעדיף פלסטיני שלא הוכיח בעלות על הקרקע, הזכויות שלו יותר שוות מאשר אנשים, מתיישבים, יהודים, יוצאי צבא, משלמי מיסים, שהלכו להתיישב לא על דעת עצמם, לא באופן פיראטי, בשם ממשלות ישראל לדורותיהם ששלחו אותם. הדבר קרה בנתיב העבוד, לכן, הסיפור. אני מסכימה איתך, ולכן אני חושבת שבאמת הדבר הזה הוא דורש באמת הערכות אחרת. אני מחר מכנסת דיון חירום בפורום של גם משפטנים וגם אנשי התיישבות, שאנחנו בעצם דנים בהשלכות של הבג"ץ הזה, ואני יכולה להגיד לך בהבטחה שלי כשרת התיישבות, כמו שבג"ץ אלון מורה בסוף הביא לכך שברוך השם נבנו הרבה מאוד יישובים, וההתיישבות הכלכה והתרחבה, בסוף אנחנו נדע כממשלה לפתח ולהרחיב ולבנות, כי זה מה שחשוב וזה מה שקובע בסוף את גבולות הקבע של ישראל. בואי נדבר רגע על תוכנית המאה. תוכנית המאה, שמעת הפתיח שלי, ואני אוסיף לזה, הזכרת את אלון מורה. קודם כל, אני שומעת לך כבר הרבה זמן. כן, בסדר, אני אומר... לפתח כאן אופוזיציה. זה לא אופוזיציה ממש, אני לא נגד טראמפ חס וחלילה, ולא נגד... אני בטח לא נגד ריבונות, אני הכי בעד. אבל אני בעד הריבונות מכורח זה שאנחנו חיים במדינת ישראל וזה שלנו. אני לא חושב שמישהו צריך להיכנס אלייך לבית ולהגיד, תשמעי, בבית שלך את לא יכולה עכשיו לומר שהטלוויזיה או המקרר שלך, עד שאנחנו לא נגיד לך שזה שלך. זה בדיוק מה שקורה, קיבלנו את זה ארץ אבותינו, הציונות דתית, את יודעת בדיוק על מה אני מדבר. וזה הסיפור. אז בואו, קודם כל אנחנו מסכימים על זה שזאת ארץ אבותינו, אנחנו לא צריכים להוכיח לאף אחד שום דבר, ובן גוריון נתן את התנ"ך כקושן. ועכשיו בואו נדבר פרקטיקה של מה חושבת הקהילה הבינלאומית על האירוע הזה. בסוף אנחנו חיים בתוך עולם עם בריתות פוליטיות עם כל מדינות העולם. עכשיו הרבה אנשים אומרים, תעשו מה שבגין עשה, תעשו בכלל בלי חשבון, למה אתם בכלל צריכים עכשיו את הנושא הזה של הסכמה אמריקאית? אז קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, וזה גם קצת בתגובה למה שאמר יושב ראש מועצת יש"ע בשבוע שעבר. יש לנו ידיד מאוד גדול בבית הלבן, נשיא טראמפ, והוא גם עשה בשבילנו דברים גדולים שגם יזכרו לדורות. וחשוב להבין שיש כרגע הזדמנות שלא תחזור בעיניי, חלון הזדמנויות שצריך לנצל אותו בתבונה. עכשיו, אני רואה את התפקיד שלי כשרת ההתיישבות כגשר בין המתיישבים, שיש להם הרבה מאוד טענות על התוכנית, לבין ראש הממשלה שהוא נחוש לעשות פה היסטוריה. ואני חושבת שראש הממשלה קשוב להבנה שיש כאן מצד אחד חלון הזדמנות היסטורי, מצד שני אנחנו לא רוצים שאף יהודי יהיה בחוץ, וכל הנושא הזה שיישובים מבודדים, בוודאי שאנחנו נמצאים בהידברות מול האמריקאים על הנושא הזה, כי בסוף המטרה שלנו שאף יהודי לא יעקר מביתו, כן, אבל מחר יבוא מישהו אחר במקום טראמפ, ואם אנחנו... ברגע שהחלת את הריבונות,
זה נקודת אל חזור, כי בעצם באותו רגע גם נשיא אמריקאי הבא יכול להתחיל את הדיון ממקום חדש, ממקום שלא היינו בו, במשך כל אותם שנים מאז מלחמת ששת הימים, שבהם העולם אמר לנו בעצם לסגת. ואני חושבת שהדבר הזה הוא דבר יקר, ואסור להחמיץ את השעה. לכן אם אתה שואל אותי, גם אם יש ביקורת שהיא לגיטימית לגבי חלק מהמפות שפורסמו, אגב, רובן לא מדויקות, אני כבר אומרת לך בתור מי שנמצאת בצוות המיפוי. מה זה לא מדויקות? המובלעות? כל הדברים האלה, זה לא נכון? מה שפורסם, אני יודעת שבחלק מהאתרים... אז למה לא מפרסמים את מה שיש? למה בחדרי חדרים? אני אגיד לך מה התשובה. התשובה היא כי זה עדיין במשא ומתן, וזה עדיין בתהליך עבודה. וחלק מהסיפור הוא שראש הממשלה לא רוצה להציג דברים שהעבודה עליהם לא הסתיימה. הרי בסוף, זה לא סוד גם שהאמריקאים נמצאים בתהליך הידיינות פנימי בינם לבין עצמם, על האם ומתי ואיך. ואנחנו כן מאוד שואפים שזה יקרה כמו שתכננו לעשות את זה. בקיץ הקרוב, קרי יולי-אוגוסט, זה צריך לעבור. ואני מאוד מאוד מקווה שלא נחמיץ את השעה, ואני אומרת את זה כמי שבוודאי שייכת לאגף הניצי, ובטח לא רוצה לראות שום יישוב נשאר מבודד, ושום יישוב שנמצא תחת הקפאת בנייה. ובטח שאני נגד מדינה פלסטינית, אני אומרת את זה למרות שזה מובן מאליו, חשוב להבין את זה, התוכנית הזאת, היא לא על מה שראינו בימי אוסלו הקשים, שבהם אנחנו חילקנו את הארץ. הרבה מאוד אנשים קוראים את זה תוכנית חלוקת הארץ, זה לא תוכנית חלוקת הארץ, זה תוכנית שאומרת, אנחנו לוקחים מה שבנינו בעמל רב בתמיכה בינלאומית, אמריקאית, שזה דבר שנותן לך באמת מעטה הגנה, שאני חושבת שזה דבר שהוא שווה מאוד בהסתכלות היסטורית ארוכת טווח. והדבר הבא שזה נותן לך, שכל מסע ומתן עתידי, גם אם חלילה תהיה כאן יום אחד ממשלת שמאל, תתחיל מנקודת מוצא שונה לחלוטין. ואני חושבת שאסור לוותר על זה. ובעיניי, גם הביקורת שנשמעת היום בחוגי הימין, צריכה להיות מתוך פרספקטיבה היסטורית. כי בסוף, ההיסטוריה לא נותנת לנו הרבה הזדמנויות. צריך אבל להגיד גם, לשים את הדברים על השולחן, המשחק הוא פוליטי, אבל הוא לא פוליטי מימין. זאת אומרת, ימינה, תתמוך או לא תתמוך, זה לא... אני לא מדברת בכלל על ימינה, אני מדברת כן, על אחי המתיישבים, שבסוף... אני אומר, אבל אומרים היום גם בליכוד, גם היום אמרו עוד פעם, אין ריבונות אל ממשלה, וגם ביטול ראש הממשלה חליפי הליכה לבחירות. מה את מעריכה, כאילו, את, או כמו יתר חברי הכנסת והשרים שאני מדבר איתם, אנחנו לא יודעים, לא מבינים מה קורה? טוב, קודם כל אני רוצה להגיד לך שבשנה האחרונה התרגלו כאן להרבה מערכות בחירות, ואני מקווה שהדבר הזה לא יחזור על עצמו. בוא נזכור איפה אנחנו נמצאים, אנחנו חיים במשק שנמצא היום במשבר, בגלל נגיף קורונה, לא בגלל שישראל לא התנהלה נכון כלכלית, אלא באמת כי יש כאן נגיף שתוקף את כל העולם, ואנחנו מנסים באירוע הזה גם לשמור על הבריאות, אבל בעיקר לשמור על הפרנסה של האנשים. ואת זה גם חשוב לזכור, אנחנו כממשלה רואים לנגד עינינו את כל העצמאים, כל השכירים שאיבדו את העבודה שלהם, אנחנו רואים את זה לנגד העיניים שלנו כמטרה עליונה. עכשיו, אם אתה שואל אותי בתקופה כזאת לצאת לבחירות, זה נראה לי שבוודאי אנחנו לא שואפים לשם, ואנחנו לא רוצים שוב להיכנס למצב שבו אנחנו מביאים לציבור הישראלי כן, חוסר רציפות וחוסר משילות. כן, אבל לפי הסקרים, אז לא תהיה לך יותר בעיות עם בגץ, לא יהיו לך את הבעיות האלה. אפשר להגיד לך, אתה מכיר... ליברמן לא על הראש יותר. תרשה לי לא להתרשם מהסקרים. מה שהסקרים מבטאים זה אמון הציבור בדרך של הליכוד, ואני שמחה על זה. אבל מכאן ועד לצאת לבחירות, הדרך עוד ארוכה. אבל את אוכלי היום עם הקולות של כחול לבן, שאנחנו רואים ההסדרה, הם זורמים עם זה, הם סבבה שהן, ככה במילים שלהם. הם אנשי שמאל, מה? כן, כן, לא. אז אני שואל אותך, כשרת התיישבות, איתם ביחד תוכלי לבנות ביהודה ושומרון? הסיפור החשוב מבחינתי, אני חוזרת שוב לנקודת המוצא. ברגע שתהיה ריבונות, זה כבר לא יהודה ושומרון. משרד ההתיישבות, אגב, אחרי גם על הנגב וגם על הגליל. זה יהיה דין הנגב, דין הגליל, ודין יהודה ושומרון, זה יהיה בדיוק אותו משחק. כי בסוף, המטרה שלנו, אני לא יודעת להגיד לך, כי כרגע, קודם כל, צריך להגיע להבנות עם האמריקאים. אנחנו עוד לא הגענו למצב שבו יש תוכנית שמבחינת מפה, ומבחינת מתווה, שהוא סגור עם האמריקאים, שהולכים עליו. אני יכולה להגיד לך שבוודאי שהעקרונות נשארו אותם עקרונות. כלומר, הממשלה לא מתחייבת בשום צורה להגיד, מקימים מדינה פלסטינית או משהו כזה, מתחייבים למסע ומתן על בסיס המתווה. זה עולם אחר לגמרי, זה עולם שונה לחלוטין מאשר התחייבות של הממשלה להקים מדינה פלסטינית. אנחנו לא מוותרים על כל שאר השטח. אנחנו בעצם אומרים, שאר השטח יהיה נתון למסע ומתן, אבל אנחנו מתחילים מנקודת מוצא הרבה יותר טובה, והכי חשוב, כל היישובים בפנים, ואנחנו נלחם על זה שהם לא יהיו בגדר מובלעות, אלא באמת יהיה בסיס מחיה לכל יישוב ויישוב, גם יישובי גב ההר. תגידי, הופתעת מההתקפה של איילת שקד? כן, מאוד. כי אתה יודע, כל השני... לא רגילה, פתאום... לא, כי אני אגיד לך למה, בעיקר הופתעתי מהצביעות, כי באמת כל הסיפור זה שהם לא עסקו שנים בנושאים האלה של דיינים ורבנים, בעצם בנט ניסה להתנער מכל הנושאים הדתיים. אז זה רק בגלל שלא קיבלו את תיק הבריאות וכל זה, ועכשיו הם יורים? אני באמת חושבת שהבחירה שלנו הולכת לאופוזיציה הייתה בחירה שגויה. אני חושבת שבטח ממשלת ריבונות צריך שכל המחנה יהיה מאוחד. אני לא, אתה יודע, הדבר הכי שאני יכולה להגיד לך, שהרקורד שלהם מדבר בעד עצמו, הם התנערו כל השנים שבהם, לפחות נפתלי והילד, כשהם היו בשנים שבהם היו עם תיקים משמעותיים, הם עשו הכל כדי להפוך לליכוד ב' ולא כדי לייצג חלופה אמיתית לציונות הדתית בסגנון המפדל.
וזה הסיפור, וזה העניין. ואגב, זאת הסיבה שהיה כישלון שלהם בקלפיות, כי בעצם הם לא הציגו באופן אמיתי מפלגה אותנטית של הציונות הדתית, הם ניסו להיות ליכוד ב', ואמרתי שתמיד מעדיפים את המקור על פני החיקוי. יש לא מעט דעות, ואני חייב לומר שגם אני ביניהן, שבליכוד יש יותר ציונות דתית מאשר בימינה. זה נכון, אני יכולה לתן את חברה. מספרית בוודאות, אבל אני מדבר גם מבחינת, אפילו, את יודעת מה, אני אקח את זה אפילו לרמה של עשייה, אני זוכר את הסיפור של הכותל הרפורמי, זה ימינה, הבית היהודי בעצם דחף לשם וכל הדברים האלה. ואת מסכימה איתי בעניין הזה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אנחנו מרגישים שאנחנו עשייה הכי גדולה של הציונות הדתית בתוך הלכות. אבל השאלה אם באמת יש דאגה לציונות הדתית. כי בואו ניקח עכשיו את הנושא שאני בטוח שלך ברמה האישית הוא כואב. הנושא של התחבורה הציבורית, לא ציבורית, סליחה, קווי המערך הסעים עכשיו של הרשויות המקומיות, שזה מתחדש עכשיו. סמוטריץ' לא עשה בתפקיד הזה תקנות מיוחדות, לא עשו, עכשיו זה נמצא אצלכם בידי הליכוד. גם דרי, קודם כל, אני אשמח שתפנה את השאלה באמת לחברתי מירי רגב, שהיא שרת התחבורה. אבל את יכולה לבקר מכאן. תראה, אני יכולה להגיד לך שהסטטוס קוו באמת הוא דבר קדוש, במובן הזה שתמיד קיבלנו את השבת, ואני חושבת שזה לא דבר נכון לשבור את זה, בוודאי כאישה דתית מאמינה. אני חושבת שהציוויון הלאומי שלנו נגזר גם מהנושא הזה של השבת, ולא יקרה שום אסון, לא לכלכלת המדינה, ואף אחד לא ייפגע מזה שהשבת תישמר במרחב הציבורי. אני חושבת שלהפך, אנשים יוכלו באמת לחיות אורח חיים שהוא יותר שפוי. אני חושבת שהשבת היא מתנה ענקית, וצריך לשמור עליה במרחב הציבורי, כאשר כמובן אנחנו לא מתערבים לאף אחד שיעשה מה שהוא רוצה בביתו, ויש עניין של מרחב ציבורי. אם אתה שואל אותי לגבי האינטרסים של הציונות הדתית, ציונות הדתית, האינטרסים שלה הם סך הכל לאומיים, מה הכוונה? תראה את התחומים שהופקדו בידי בתיק ההתיישבות. מכינות קדם צבאיות, שירות לאומי, גרעינים משימתיים, כל הדברים האלה הם כאילו מזוהים ציונות דתית, אבל באופן אמיתי הם פועלים למען טובת המדינה כולה, זה לא מגזר שדואג לעצמו. לכן אם אתה שואל אותי, באמת הלכתי כברת דרך מ-2009 כשנכנסתי לתנועת הליכוד, והצהרתי על זה שהציונות הדתית, הבית שלה, הפוליטי צריך להיות בליכוד, וככל שהתרחבו חברי הכנסת שבאמת מדברים בשם הערכים האלה, ככה נוכל לשמור על כל העקרונות שאתה מדבר עליהם. שרת ההתיישבות, ציפי חוטובל, אני מאוד מודה לך, שתבנה המון, המון ביהודה ושומרון, שנבנה עם תוכנית, אנחנו לא נצליח לבנות כלום, צריך לומר, אבל כבר דיברנו. אני לא מקבלת את זה, אנחנו עוד נדבר. את לא מקבלת, אבל זה מה שכתוב. ראש הממשלה התחייב שלא תהיה הקפאה, אני השתתפתי בפגישה שהוא עשה עם ראשי רשויות ביוש, ואני חושבת שאין שום משמעות לריבונות אם אתה מקפיא בסוף. אני מסכים איתך שלא יכולה להיות הקפאה. אתה צריך לבנות. כי לא בונים, כשלא בונים אין מה להקפיא. צריך להתחיל לבנות, ואז אפשר יהיה לדבר על הקפאה. באמת, בועז, רק מילה על זה שלא בונים. המספרים מדברים בעד עצמם. עשרות אלפי יחידות דיור נבנו בתקופה הזאת מאז ממשל טראמפ. כן השתחרר הרבה בתחום הזה של הבנייה. כן, תוכניות ישנות, פחות או יותר, אבל צריך לשמוח כל בית שנבנה. אנחנו ניפגש כאן עוד איזה חודש, חודשיים, ונראה מה יתפתח. אני מוכן לעזור לכל התפתחות כזאת. תודה רבה. טוב, תודה, ערב טוב. שרה ציפי חוטובלי, אנחנו אחרי ההפסקה, נהיה גם עם הסרטונים שלכם, גם הפנליסטים שלנו, הולך להיות סופר מעניין. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, הקפאה, הקפאה, הקפאה. איזה מצחיק זה שמדברים על הקפאה שלא בונים, מה יש להקפיא? מה יש להקפיא? מה זה, זה קרח במקרר? מה הסיפור הזה? גלידה? לא יודע. עניין מעניין. אני כל פעם שואל, ככה, תראו לי מה נבנה בשנים האחרונות, נועם סלע, דן עברון. אני מחפש מה נבנה. גם באזור שעד גרם. לא מוצא משהו שהוא איזה בנייה אדירה. עכשיו, שמענו כאן את השרה ציפי חוטובלי, אומרת, 10,000 יחידות, בקריית אתא יש 15,000. בכל יהודה ושומרון 10,000, זה כאילו לבנות כאן, לעשות סבב במדרגות. אתה יודע מה, בועז, בשבילי זו ההוכחה, א', נכון, אין מספיק ולא בונים מספיק, ואין תנופת בנייה כמו שאתה... אין בנייה ביהודה ושומרון, לא מספיק, אין בנייה נקודה. זו מבחינתי הנקודה שמוכיחה למה החלת החוק הישראלי ולמה תוכנית טראמפ חייבים ליישם אותה, ואני אסביר למה. עכשיו אומרים, אנשים אומרים, יהיה מדינת פלסטינית, מצד ימין יהיה ערבי, מצד שמאל של הכביש. חבר'ה, מה המצב עכשיו? סליחה, מה קורה עכשיו בשטח? אני יודע מה לעשות, אני בא משם, מכיר את היישובים. לא הייתה תנופת בנייה. בתוך הקו הכחול, בשביל להרים מרפסת, אתה צריך ללכת לאלוף פיקוד מרכז שיאשר לך מרפסת. והוא לא מאשר. והוא לא מאשר. אז ברגע שיש החלת חוק ישראלי, ואני שייך לטאבו, אני שייך למדינת ישראל מבחינת חוקי התכנון והבנייה, אז כמו בקריית אתא, אם יש לי קו כחול, ואני יכול, ויש לי אישור, ויש לי טאבה, אני יכול לבנות. אין שום דבר שיש לנו. מטלמו לרשות. אבל זה בדיוק הנקודה למה עכשיו צריך לקחת ולחטוף את נושא החלת הריבונות, לקחת את זה ולהגיד ביישובים, הקו הכחול, אני תחת מדינת ישראל, לבנות, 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 לבנות. הציונות תמיד ידע לקחת בשתי ידיים את הנקודות שנותנים לה, גם ב-48, תוכנית זה, גם ב-67 שהתקפנו, לקחנו,
ומה עם המקלות אנחנו נסתדר אחר כך, אמר את זה עוזי דיין שבוע שעבר שראיין אותו. זו הנקודה, אפשר לבנות, צריך רק שיהיה חוקי תכנון ובנייה, כמו בקריית אתא, כמו בתל אביב, כמו בירושלים, כמו בכל מקום. כן, אבל זה לא קשור לתוכנית, זה צריך לעשות את זה בלי קשר לתוכניות. היה צריך לעשות את זה מזמן. לא יודע, פרשת לך לך קראתי כאן רק לפני שבוע. קראתי, לך ולזרחה, לך את ננה. לך לזרחה, אז מה, ממי אנחנו שובים את המקורות, דנה? מארצות הברית? אני לא מאלה שהם בעד כל הסיפור הזה של החלת הריבונות. את בעד החלת הריבונות, אני מבין, אבל לא בעד הצורה. לא ככה, תוכנית המאה זה לא הפורמט. תשמע, אני חייבת להגיד לך כחסידת חב"ד. הרבי מלובביץ' דיבר דברים ברורים, כל הניסיון הזה עכשיו לבוא ממקום שאנחנו צריכים כולנו לצאת מגדרנו, בגלל שסוף סוף טראמפ אומר בכל רם שצריך להכיר בזה שיש מדינת ישראל ויש יהודים פה שחיים כבר כמה שנים, ויש לנו זכות על הארץ הזאת, אני לא צריכה את טראמפ בשביל זה, ואני לא צריכה את תוכנית המאה בשביל זה, ואני אגיד לך את האמת, אני גם לא סומכת עליהם. אי אפשר לעשות הסכמים עם הפלסטינים, ראינו אותם כבר בעבר, הנייר שחתום עליו לא שווה אותו, וזה לא אני אומרת, זה רבי מלובביץ' אומר. ולכן מהמקום הזה אני אומרת, על מה ההתרגשות הגדולה? לא הבנתי. אנחנו יכולים להמשיך לנהוג בתוקף, אנחנו לא צריכים לא את טראמפ בשביל זה. אני חושבת שאפילו היה פה איזשהו פספוס מצד המדיניות של ביבי והממשל, יכלו להשיג הרבה יותר מטראמפ. אני חושבת שטראמפ באיזשהו מקום קצת מובל על ידי מה שהוא מבין מביבי. אחרת, איך הגענו למצב שאנחנו עכשיו צריכים להגיד תודה שההישג האמיתי שלנו פה זה שיכירו בנו כמדינה יהודית במדינת ישראל? איך? כי יש כאלה שלא מחונכים על המקורות, ולא מבינים מה הם עושים. אנחנו לא צריכים להגיד תודה, אנחנו צריכים לנצל הזדמנויות, וזה שהארץ הזאת שלנו, וזה כתוב בפרשת לך. אבל גם בלי תוכנית המאה, אתה יכול לנצל הזדמנויות עכשיו, כי יש לך את טראמפ אצלך. אבל ברגע שאתה עושה את זה, אגב, אמרתי שאנחנו צריכים את הפלסטינים, אנחנו לא צריכים אף אחד, והם בחיים לא יבואו לתוכנית שמכירה בעם היהודי, בזכות שלו על יהודה ושומרון. הרי אמנון בן עמי, שר החוץ. אבל שוב, שוב, אתם מחזירים אותי לנקודה שאתם מתייחסים פלסטינים, טראמפ, דוד, משה, הלו. איפה אנחנו? מה אנחנו? מה? זה שלנו. מה, מישהו יגיד לך מחר לצאת מהבית שלך, אתה תצא מהבית? אמת. גם אף אחד לא רצה לצאת מגוש קטיף, ולצערנו אנשים גירשו אותנו מגוש קטיף. אנחנו גירשנו את עצמנו. מעולה. אנחנו גירשנו את עצמנו. אגב, במאותו מקום מתלהבים מתוכנית המאה לדעתי. זה יושב לדעתי על אותה נקודה. טוב, בואו ברשותכם, בואו נתקדם, נראה קצת מה אומרים לנו מהבית, ועל מה אנחנו נדבר כאן, וזה הדברים החשובים. פיני ג'ורד מפתח תקווה. יש? זז? טוב, רגע, שנייה, עוד פעם. פיני, תראה איזה רייטינג אתה מקבל על המסך. אז בוא, אז ערב טוב. אני רציתי להוסיף לאמירתך ששלחנו לכנסת דגים שהם גם דגים וגם שפנים. אותי לימדו שאם אתה לא מצליח בפעם הראשונה, אתה תצליח בפעם השנייה או שלישית או ערבית. אבל כל חוק שאני מציע לחברי הכנסת, יש להם שתי טענות. או שזה לא יעבור, אין רוב, או שבג"ץ יפסול. אז למה שלחנו אותם? לחוקק, לא? זאת העבודה שלהם. אז למה הם לא עושים אותה? תודה, פיני ג'ורג'. זה אגב העניין הזה. למה שלחנו אותם? באמת? שאלתי כאן את ציפי חוטובלי לפני כמה דקות. ואיזה תשובה קיבלת? בשביל מה הצהרת ההתיישבות עם בג"ץ במילא קובע לך? אין תשובות על הדברים האלה. אין. אנחנו נצח, אנחנו נצח בג"ץ, אנחנו זה... עכשיו, המילה הכי נפוצה בישראל, לכל מי שמתעסק בחדשות, בפוליטיקה, זה בג"ץ. בג"ץ ומנדלבליט. לא, אני לא צוחק, זה מצחיק, זה עצוב, בג"ץ ומנדלבליט, זה מה שמנהל לנו את החיים. שהם אחד הם, כן? הם כאילו שני כובעים. הדבר היחיד שציפינו ואיחלנו שיקרה בבחירות האלה זה שסוף סוף מישהו ישים את בג"ץ במקומם. יכניס אותם לפרופורציה ולתפקיד האמיתי שלהם. זה לא רק שזה עצוב, זה מפחיד באיזשהו אופן. בג"ץ לא אמורים לנהל את ממשלת ישראל. ממשלת ישראל אמורה לחוקק את החוקים שלה ולהעביר אותם, ובשביל זה יש לנו ממשלה ובשביל זה יש לנו כנסת, ובג"ץ כבודם במקומה מונח, והחריגה הזאת פנימה, והחלטת ההחלטות והכניסה שלהם אל תוך הדמוקרטיה הישראלית, היא מפחידה, היא לא עצובה, היא מדאיגה, ואני חושבת שאנחנו משלמים עליה מחירים אמיתיים בדמוקרטיה שלנו, בבחירות שלנו. עם ישראל בוחר פעם אחרי פעם ימינה ומקבל דעות שמאלניות שבג"ץ מכתיב לנו, והאמת היא שזה פשוט שערורייה. אנחנו משלמים על זה מחירים כבדים. אני החלטתי להפסיק להתבכיין. כן,
למה אני מתבכיין? לא. אני רק מתעצבן. לא להתבכיין, לא, תראה, גם להתעצבן באיזשהו שלב, אתה יודע, בהתחלה היה את המסתננים שבגץ ביטל, ואחרי זה עכשיו את חוק ההסדרה, ולפני כן עם יולי אדלשטיין את כל הסיפור של אור הכנסת, עוד מעט הם יבטלו גם את ראש הממשלה החליפי, הליכוד אמר היום שיהיה בחירות, הם יבטלו את זה, אבל לא משנה. גם להתבכיין, גם... יהיו בחירות, לא לדאוג. בסוף יהיו בחירות, זה בטוח. גם להתעצבן וגם להתבכיין, כי בסוף צריך להבין שכל נושא הליבה של המחנה הלאומי עומדים ותלויים בבגץ בקצה, אחרי שמחוקקים, אם זה חוק ההסדרה, אם זה חוק המסתננים, אם זה פסקת ההתגברות שאנחנו מאוד... אבל כל עוד לא תהיה ממשלה שמסוגלת, ממשלת 61, ממשלת ימין, ממשלת מחנה לאומי, שמסוגלת להעביר את פסקת ההתגברות, בואו נפסיק, בואו נבין דרגע דבר אחד. דיברנו על זה בועז המון אחרי הבחירות. אמרנו, צאו מהבתים, תצביעו ימין, בואו נשנה, בואו נגרום לבגץ לחזור למקום שלא הכל שפיט. אבל זה לא קרה, וכרגע אבי ניסנקורן, שהוא לא בדיוק איש ימין, הוא שר המשפטים, אני מקווה שמאוד בכל נושא של מינוי שופטים הוא ייכשל. אבל כל עוד לא תהיה פסקת התגברות שבאה ואומרת, חברים, אתם לא מבטלים חוקי יסוד ואתם לא יכולים להתגבר על חקיקה, יש את הרשות השופטת ויש את הרשות המחוקקת, הדברים יישארו כנראה כמו שהם. טוב, נורית תלם כותבת לנו כאן, איך מעזים לדבר על מדינה פלסטינית? רוצים שהטילים יהיו קרובים יותר למרכז? הם קרובים, זה אותו טיל. מכל מקום זה מגיע. ממדינה כזאת גם לא יכלו להמריא פה מטוסים, צריך לומר. מברקן בלבד, ככה, בעין רואים. הוא אפילו לא צריך שתפכו לו, שמאלה ימינה, ישר בום טרח. וזה מה שרוצים שם החבר'ה של בני גנץ. שמוליק שוב כותב, החלת ריבונות ביהודה ושומרון, ואז בגבעת רם. כולם פה מבינים במושגים, במשפטים, כל הדברים האלה. ורותי יעקובי כאן מפרגנת לחוטובלי, כותבת שהיא מקסימה שהייתה כאן קודם, ורק הליכוד ובחירות. זהו, כולנו בתוך הסיפור. האמת היא, אני רוצה להגיד לך שהרבי מלובביץ' היה נגד ממשלת אחדות. עם כל היופי והפסון שיש סביב הדבר הזה, זה גם לא ממשלת אחדות. זה מצוקה נוראית. זה לא ממשלת אחדות. באמת לא מצליחים להעביר שום דבר, אין קונטרה אמיתית. אבל יש דבר אחד חשוב. יש חליפי. החליפי. אני אגיד לך, אני אסביר למה אני חושב שלא תהיה... בקצרה, אני רוצה... שבני גנץ לא יהיה ראש הממשלה. בסוף, נכון, יש רוטציה והכל נכון, ועוד שנה וחצי והכל טוב. עוד לא קם במדינת ישראל ראש ממשלה שאין מאחוריו קהל, שאין מאחוריו מצביעים. והיום שמסתכלים על הסקרים, בני גנץ כבר מתחת ל10%. ידידי נועם, עוד לא קם בישראל מי שמסוגל להחליף את הקוסם נתניהו, נקודה. כשהוא רוצה, יקרה, כשהוא לא רוצה, זה לא יקרה. סרטון מספר 2 שלנו, אלה היום דוד קוזלובסקי, גם מדבר על תוכנית המאה ושיח לא מכובד, מה מימו, בואי נראה. שלום בועז, שמי דוד קוזלובסקי, אני סטודנט למשפטים באוניברסיטה העברית. אני עד לשיח המתקיים בקרב חלקים ההתיישבות על תוכנית המאה. חשוב שיתקיים שיח מכובד, כמו בימים של מפלגת המפדל, ולא בצורה שבה השיח מתנהל היום. איך זה לגיטימי לדבר בצורה מזלזלת על ידיד ישראל, הנשיא דונלד טראמפ? מה קרה לאותם אנשים מכובדים שהמילים שלהם הפכו לכל כך זולות? טוב, בואו נשים את הדברים על השולחן. פה אף אחד לא מזלזל, בטח לא אצלנו בטראמפ. אנחנו מרוצים, מאושרים, מפרגנים, מתפללים שיבחר שוב. חשוב לנו. אני לא יודעת על מה הוא דיבר, אגב, אני אשמח לדבר. אני מאוד מאוד מרוצה ממנו, מאוד שמח שיש לנו אחד כזה. בלי קשר, אנחנו צריכים להתנהל גם לדעת, להתנהל גם בלעדיו, כי מחר הוא לא יהיה. ברור. צריך לשים את הדברים על השולחן. את לא מרוצה? לא, אני מרוצה מאוד. אני לא כל כך יודעת למה מדבר, לא שמעתי את ה... לא, הוא אומר שהשיח על הריבונות, את טראמפ. אין משהו נגד טראמפ. היו כמה דמויות ציבוריות, לא צריך להזכיר שמות, שאמרו, טראמפ הוא לא ידיד ישראל, הוא ככה. למה אתה הולך רחוק? חבר של יאיר לפיד, המכתב הזה שיצא, אז לפני שהוא נבחר בכלל. שלא יגיע לישראל. מכתב נגדו, שלא יגיע לישראל, הם שכחו. אז קודם כל, דוד צודק, וצריך בסוף להתנהל מול טראמפ ולזכור מי שצפה בנאום שלו עם ראש הממשלה שהם הכריזו על תוכנית המאה. זה היה נאום היסטורי. זה לא, אני זוכר שישבתי מול הטלוויזיה, לא האמנתי שמה הבן אדם אומר. זה פשוט היה כאילו יושב לך, לא יודע מי, נציג ציבור ימני, וצריך להתנהג בכבוד. רצית מילה לזה? אני רק רוצה להגיד שאנחנו חייבים להפסיק לשאת את עינינו כל הזמן למה יאמרו ומה יגידו. זה בסדר שיש את דונלד טראמפ, והוא באמת אחד המנהיגים היותר אוהבי ישראל שהיו לנו אי פעם בארצות הברית, וזה באמת באמת משהו שצריך להודות עליו לקדוש ברוך הוא, ככה אני רואה את זה. אבל מכאן ועד כל הזמן לקבל אישורים ולהסכים ולא לנהוג בגאון יעקב ולהוביל אנחנו את המהלכים שלנו, כשמסתדר עם טראמפ מעולה וכשלא מסתדר אז לא, אז אנחנו בבעיה.
טוב, אנחנו בבעיה. אחרי ההפסקה, אני הולך להכין לך הפתעה קלה. הכנתי לך הפתעה בשבילך, סרטון הפתעה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח חזר, אני מחייך בגלל הספירה של הקונטרול באוזן. שמיעו את זה, לפעמים יש דברים מאחורי הקלעים נחמדים. הכנתי לך הפתעה. נו. הפתעה, הפתעה. במתח כבר, כן. מה הפרסומות? את יודעת, את המנהג היפה הזה של העם היהודי, שתמיד נותן לחיילים ועושה דברים ומפנק, הגיע גם לאמריקה. בואי תראי מה חב"ד בארצות הברית עושה למשמר הלאומי, ואיך הם מתלהבים. הנה. I don't have a lot of experience with the Jewish community, but ever since I got here, I noticed that this area has a pretty large Jewish community, and ever since we got here, I noticed that you guys loved us. We got cookies, we got coffee, we got donuts. You guys just stopped by just to say hi, even though you guys didn't bring any goodies. I mean, I'm amazed. You know what? There's a temple right here, the Chabab or... Right, Chabad. Chabad? Yeah. We are allowed to use the latrines at any time. That's where they're going. The police, they pick us up to take us to the temple. And the guys there just let us use the restroom. You guys saved our lives to... I mean, or else we'll be here with no restrooms. I get it, man. Or no coffee. I appreciate it so much. We appreciate what you do for our community. You guys are amazing. And for גילי שצופה כאן בסרטון הזה כותב, אור לגויים. ממש ככה. לגמרי, לגמרי. רציתי להגיד, זה הכי לא להתבקן. תגידי שלא עשיתי לך את היום. ממש מקסים ומרגש, ואת יודע... אנחנו גובים תשלום על זה, כן. אני חייבת לספר לך שהשבוע ראיינתי בית חב"ד בוקס פנמה, בגלל שהקהילה שם עכשיו היהודית, אין קהילה יהודית, יש רק מטיילים, ועכשיו אין מטיילים בגלל קורונה. זה רק חב"ד שם. הם נתקעו עם איזה 15 מטיילים שלא יכולים לחזור לארץ, וכל הפעילות שלהם מכוונת עכשיו לתושבי המקום, לאנשים גויים. לכאורה, מה הקשר? מה אכפת לכם? שבו בבית של חב"ד שלכם בשקט. אין מסעדה לתפעל, אין כלום. לא, הם הלכו וגייסו כספים, ועושים עכשיו ארוחות חמות, סוג של בית תמחוי, לאנשים לא יהודים. מקבלים תרומות לכל העולם. תראי, נועם, איך מדברים על חב"ד בארצות הברית, חיילי המשמר הלאומי, לוחמי המשמר הלאומי שם, שתסכים ברחובות עם ההפגנות והטירוף הזה שמתרחש שם, אבל כאן עם חב"ד רוצה ליד בית ספר. להראות לנו את הערך שלנו, ממה התחלנו, זה מראה לנו שני דברים. א', אין לנו במה להתבייש ביהדות שלנו. וההפך, אם האנשים שהם גויים בארצות הברית ככה מאדרים ומעללים את העבודה של חב"ד, זה מראה שאנחנו מבית צריכים לעשות חשבון נפש, איך זה הגענו למצב של הדתה וכל הדברים האלה. וזה מראה עוד דבר שאני רוצה לגעת בו, כי התעסקתי קצת בנושא של הסברה ואיומים אסטרטגיים ואנטישמיות. זו הסברה הכי טובה. המעשים הקטנים האלה, המחוות הקטנות האלה, הקידוש השם הזה, זו ההסברה הישראלית, היהודית, הכי טובה שיש. אני חייבת להגיד לך שלצערי, חב"ד איבדו הרבה במשבר קורונה הזה בארצות הברית. יש איזושהי נטייה, כמו שהייתה פה בארץ, שהחרדים הם בעצם מעבירי תחלואה. עכשיו זה בתל אביב. גם שם ראינו, אבל יותר מזדרזים ופחות סובלנים, ולא דין תל אביב כדין בני ברק לעניין הסיקור, וראינו את זה. וגם בארצות הברית, עם כל זה שמאוד אוהבים חב"ד, ברגעים האלה ראינו שפתאום ברגע אחד מתלקחת שנאה, וזה לא נעים לראות. אופרה בן שטרית כותבת, הגויים עריכים יהודים יותר מאשר יהודים ליהודים. תלוי, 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 תלוי. אליאור אזולאי, כל הכבוד לחב"ד. מה עוד יש לנו כאן? אלופים. באמת תגובות מעניינות ויפות על חב"ד. תמיד, תמיד שאנחנו מדברים על חב"ד. איך אפשר שלא? הסיפור האמיתי נמצא כאן. אגב, עוד נקודה. רואים מה עם ישראל חושב, לא מה מספרים לנו. מזכיר לי, החייל הזה הזכיר להרבה חיילים שמגיעים לאבטשים או זה ביהודה ושומרון. תודה. ותמיד ציירו להם, תמיד ציירו להם המתנחלים והזה, ופתאום מזמינים אותם לערב שבת. יצא לי גם, לערב שבת חיילים הביתה, וכל הדברים האלה, גם בחברון, אתה הרבה סיכרת את זה. כן. הדעה שלהם משתנה לחלוטין, מקצה לקצה, הם פתאום מגלים עולם. אז אולי החייל הזה גילה את היהדות, או גילה את היהודים בארצות הברית, וגם פה בישראל, אנשים גלים... כן, מדהים. אז אנחנו נגלה מה שי רוזנגרטן מתל אביב. רוצה לדבר על תראו על מי, על אבו עבאס. הנה. אלן בועז, קוראים לי שי רוזנגרטן, אני סטודנט להנדסת תעשייה וניהול באוניברסיטת תל אביב. הייתי שמח אם תדברו על האיום של אבו מאזן לגבי הנושא של החלת הריבונות בשטחי יהודה ושומרון, שהם החליטו לאיים שאם נעשה את זה, אז הם יפעלו להקמתה ולהכרזתה של מדינה פלסטינית בגבולות 67,
אני חושב שזה סתם ניסיון להלך עלינו אימים ולנסות לגרום לזה שעם ישראל יפחד, ורציתי גם לומר לצופים שאין מה לפחד, זה הכל שטויות. אם הם היו רוצים להקים מדינה, הם היו פועלים לזה כבר לפני כן, והם מסתמכים על הכספים שלנו, והם גם התמוטטו בלעדינו. בכל אופן, הייתי שמח אם תדברו על זה. תודה רבה. אז כדי שהוא יהיה שמח, אנחנו נדבר על זה. אבו עבאס, היה שר חוץ מהשמאל, אמנון בן עמי, שאמר אחרי, לא זוכר מאיזה הסכם, שנת 2000 לדעתי, הסכם Y, הוא אמר יותר משהפלסטינים רוצים לעשות שלום, הם רוצים להושיב את ישראל על ספסל הנאשמים. לא בטוח שהם בכלל רוצים מדינה, כן רוצים מדינה. אבו מאזן כרגע הוא לא שולט בשטח א', הוא יכול להיים עד מחר. הם רוצים רק בלגן. לא בלגן. רק זה, רק צריך להבין. יש מנגנון שנקרא הרשות הפלסטינית. הוא המנגנון שמקבל כסף. מקבל שכר, ג'ובים. ממי הוא מקבל כסף? גם מישראל. אוקיי. גם מישראל, גם ארצות הברית, אגב. ממי בישראל? לא משנה. מה זה לא משנה? אני, זה אני זה רוצה משנה, להזיד את הנקודה, כי זה נושא אחר. הנקודה היא שאבו עבאס יודע שביום שהוא יתחיל לעשות בלגן, ופתאום החמאס יעלה או מישהו אחר יעלה, גם הוא וגם כל האנשים שלו הולכים הביתה. והם, אגב, תשאל את הערבי ברחוב, ברמאללה, בשכם, בזה, אלה המושחתים הכי גדולים. והדבר שהכי חשוב להם זה לשמור על הכיסא שלהם. אז איומים לחוק ומעשים. הדבר הכי חשוב להם לכל הטרוריסטים האלה, ואבו מאזן בראשם, מחמוד עבאס הזה טרוריסט, מחבל. חד משמעית. כל פעם מסית נגד ישראל, מסית לרצח, אבל פה כולם, הוא הנציג, אנחנו בקשר איתו, אנחנו במקום לעשות לו סיכול ממוקד. אנחנו פחדנים, עזוב, בוא נשים את הדברים על השולחן. היינו צריכים לגמור עם הסיפור הזה מזמן. מי שמסית לרצח יהודים, צריך לתת לו כדור בראש. אין מחלוקת. נקודה. אין מחלוקת, אני רק אומר, בהיבט של האיום שלו, הוא מפחד יותר מהאיום שלו מאשר מה שהוא מאיים. הוא האחרון שרוצה שיהיה פה כאוס ובלגן, הם צריכים לשמר את המנגנון, שאזרחי ישראל לא יפחדו. אני זוכר שגם אמרו שטראמפ יכיר ברמת הגולן, יהיה פה כאוס, ושטראמפ יעביר את השגרירות לירושלים, או מה הם יעשו, השטח יבער. כן, גם שבנט דיבר על השוק הסיטונאי בחברון, אמרו לו בשב"כ, תיזהר, אל תכריז על זה, כי יהיה בלגן. בינתיים כתוב... אתה חושב שאלה בכלל יודעים איפה השוק הסיטונאי, בכלל יש להם עניין, בני להם את הסבתא. בינתיים כתוב בתורה, חיים כולכם היום, חיים כולכם היום, חיים כולכם גם מחר. יש גם עוד דבר שכתוב, עץ חיים מי למחזיק אם בא. נכון. אבל לא כולם מבינים את זה. לא כולם מבינים את זה. דנה, מחמוד עבאס, מה, הוא... זה בדיוק מה שדיברתי קודם, שהזכרת את הנושא, אמרתי, אנחנו מזכירים פלסטינים, אנחנו כאילו... כל דבר שאנחנו צריכים לעשות, מה הוא אומר ומה הוא אומר. ולא רק ומה, זה, גם מי אומר. אני לא מכיר אף מדינה בעולם שמסתכלת מה ישראל אומרת, או מה איטליה אומרת, או מה דנמרק בעיה אומרת. הבעיה היא זה שאנחנו מתחשבים במה כולם אומרים. עזוב שכל העולם, מה יגידו, מה יגידו. אנחנו כל כך מתחשבים, וכמו שאמרת, הם מרצחים כאלה, אני בכלל לא מבינה איך נותנים להם ללהג ולהתבטאות ביד חופשית כל כך. איפה אנחנו עם היד הקצרה שלנו והאפס סובלנות שלנו לאנשים מהסוג הזה בכלל להתבטאות ולהרים את כולם? טוב, בואו נמשיך לסרטון הבא שיש לי הרגשה תמימות דעים. יש לי הרגשה, אני יודע. סרטון הבא, עידן יוסף על התחבורה בשבת. הנה. ערב טוב, בועז. בשבת הקרובה צפויה להתחדש חלקית פעילות קווי השבת העירונים של עיריית תל אביב ועיריות נוספות בגוש דן לאחר 3 חודשים של הפסקה. באופן תמוה, למרות שכבר לא מדובר בממשלת מעבר ובתקופת בחירות, נבחרי הציבור, החרדים, הדתיים הלאומיים והמסורתיים בכנסת, אלה שבקואליציה ואלה שבאופוזיציה, לא ישמיעו את קולם בנושא, אפילו לא בציוץ בטוויטר. אם יאמרו לכם שבממשלת אחדות, ממשלת חירום, זה לא ניתן לתיקון, אל תאמינו. הכדור היום נמצא בשני משרדים, משרד התחבורה שצריך לשנות את התקנות, ומשרד הפנים. היחיד שיכול כבר היום להפסיק את התחבורה העירונית בשבת, זה שר הפנים אריה דרעי. לפני הבחירות הוא התחייב שרק ש"ס תשמור על השבת הציבורית במרחב הציבורי. אז הנה, השירות הזה מנוגד לפקודת העיריות, מנוגד להנחיית היועץ המשפטי לממשלה משנת 2012 שאוסרת את הדברים האלו, וגם לחוק איגודי הערים שאוסר על הערים להתאגד לצורך הסעת נושאים. אז למה דרעי לא עושה כלום? למה דרעי לא עושה כלום? באמת אני רוצה לשאול גם כן. כן, למה סמוטריץ' לא עשה כלום קודם? אני חייב לציין שם. אני רוצה להגיד משהו. הכי יפה, אנחנו מדינת ישראל היא מדינה יהודית. בכלל לא משנה עכשיו שיש פה כאלה שחושבים שכן צריך, ויש כאלה שלא צריך. האג'נדה והמדיניות הממלכתית צריכה להיות כזו שאין תחבורה ציבורית בשבת. אנחנו בסך הכל צריכים לשמר את הסטטוס קוו הזה. שבת זה מעל להכל.
ואתה יודע מה, שר הפנים שלנו משעס, זה משגע אותי הדברים האלה. איפה? אנחנו לא רואים שום ייצוג, שבאמת, מה, כל מה שהבטיחו לנו לא קורה שום דבר אחרי הבחירות? את יודעת מה העלנו לך? מה? אנחנו נגיד, אז בגץ יגיד, אתם לא יכולים לעשות שום דבר. אגב, הוא כבר התערב גם בגלל שבת. נכון, העבודות בשבת. היה זה, וחולדאי מתנהל כמו מדינה, אבל אני רוצה לדבר גם מנקודה אחרת לגמרי, לתקוף את הנושא הזה. אתה יודע למה הוא מתנהל ככה? הוא יכול. יפה. בגלל זה, ברור. חולדאי יכול לעשות כמעט הכל. לא תמינו אחר, אתה באמת לא עצבני יותר. אני רואה שעבר עליך איזה... כן. מה, אימו עליך משהו מבגץ? יש איזה תיק בדרך? סיק לבחיין, ממש. יאללה. אני רק מחכה להזדמנות לעשות את השינוי האמיתי, זה פסקת ההתגברות, אבל כרגע זה עוד לא על הפרק. לגבי הנושא של תחבורה ציבורית בשבת, אני רוצה לתקוף את זה מנקודה אחרת. הסיפור בעיניי הוא הפספוס של... תושבים במדינת ישראל, משהו הרבה יותר עמוק, בלי קשר למדיניות וחוקים וחקיקה, הפספוס של השבת. הרי אנחנו רואים יש תנועה שהולכת ומתרחבת ברחבי העולם, לא רק בישראל, שאנשים מחבים את הטלפון הסלולרי בשבת. יום אחד בשבוע הם מתנתקים מהמכשירים החשמליים וכל זה. יש לנו מתנה. הקורונה לימדה אותנו את זה. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. הרי הדבר היחיד שיצאנו איתו מהקורונה, זה העמדה הזאת של טיפה לא רק זה. יש בפיוט, שבת נתנה לעמו מתנה, עם המילאל. יש לנו מתנה, קיבלנו את השבת מתנה, וזה שקופים או מכניסים אנשים לעבוד בשבת, ולדחוק אותם לפינה בשביל שיצטרכו להפרנס גם בשבת, פספסים פה מתנה שהקדוש ברוך הוא הוריד לעולם לעם היהודי, שהוא צריך להיות אגב אור לגויים. צריך להבין. זה בדיוק לא עניין. זה לא סוציאלי. אני תמיד אומר לרעייתי, מי שהמציא את השבת גאון. כמובן אנחנו יודעים מי המציא את השבת. אז זה באמת פספוס כל כך גדול, ואני אומר לאחים החילונים שלי, בואו תנסו להתנתק רגע, כל העולם עבודה, בעיר ללא תנועה, כל טוב, בואו תנסו רגע להוריד את זה, ראינו את זה בקורונה, אבל בכלל, תנסו לנצל את הדבר הזה שנקרא שבת, ואני חושב שיש פה פספוס אדיר, גם של אנשים אגב, שהם לא מאמינים והם נגד. באמת, דנה, את יודעת שמי שלוקח את הקורונה, זה לימד אותנו רגע להירגע, גם אני, דרך אגב, אין אחד שזה לא עשה לו משהו, העניין הזה, עליי מאוד השפיע, אני מוצא את עצמי לפעמים יושב בגינה בבית, קודם לשאול את אשתי, יושב בגינה, גם את האינסטגרם, יש תמונות, יושב בגינה עם עצמי, מבסוט, שקט, רואים אותך בפייסבוק בבית. עוזב את הטלפון, קיבינים את הכל. ממש ככה. זה, אם לא קורונה, אני לא יודע. כאילו, זה כאילו מה, לא הבנו את השיעור, לא הבנו את המסר, לא הפנמו. קרה משהו בקורונה הזאת שהכניע אותנו, ששם אותנו במקום שאמור טיפה יותר לקרב אותנו לעצמנו. וזה מצער לראות, אגב, את המהירות של החזלש. את תל אביב היום כולה... זה מה שרק מחכים, חולדאי רק חיכה. למה מחכים? לחזור למסיבות. מי נוסע בזה כבר? 200 איש, אני יודע כמה נסעו בזה. לחזור למסיבות, לחזור למסעדות, לחזור לסלפי עם עצמי, עם הצלחת, עם... אנחנו לא מבינים שיש כאן משהו שדורש מאיתנו טיפה איזשהו שינוי יותר עמוק, ואם לא, שבת, פעם בשבוע, לעצור רגע, להתנתק רגע מכל ההתקשרות וההתחברות, האלק התחברות הזו שמנתקת אותנו אחד מהשני, ולהיות משפחה ולהתקרב לאן שהוא, זה באמת, לא הבנו כלום. אני פשוט אומר לאנשים, תנסו. תנסו. לא תפסידו מזה. אני רואה את הרגוע, זה נראה לי בגלל זה, זה בא משם. טוב, יעקב חרמון, אני רואה את התגובה שלך אחרי הפסקה. אני אקרא אותה, אפילו שאתה בטוח שלא. אחרי ההפסקה. אולפן הפתוח, אנחנו ממשיכים. יפו מאומות, בלגן, חגיגות. עכשיו גם מדווחים שיש שם זריקות אבנים ועל זה, כי זה לא יהודה ושומרון, אז אפשר לדווח. זה לא ירושלים, זה לא עוקף חוסן בתר אלית, כל האזורים האלה. אבל הטירוף שם חוגג, וגם בו צריך לטפל וביד קשה. אין בכלל ספק בעניין הזה, והבטחתי תגובה שלך, יעקב חרמון, שכותב לי כך. מה זה? אתם ערוץ רק לענייני יהודה ושומרון, תוכנית המאה, מתנחלים, שכחתם שיש עדיין מאות אלפי אנשים מובטלים, ללא פרנסה, שיש עדיין הרבה מאוד אנשים שחיים בעוני. בושה! אני יותר לא אצפה בערוץ שלכם. אז א', אתה לא חייב. ב', אם היית קצת עוקב, אתמול היה כאן ניר ברקת, רבע שעה של כלכלה, כמעט מלאה, בדיוק על הסיפורים האלה. ומעל הכל, יעקב חרמון היקר, אתה מוזמן לשלוח סרטון, תשלח, נדון. זה הקונספט. מה שאתם שולחים, אנחנו דנים. אבל אתה לא יכול לשלוח, כי אתה לא תצפה בנו. ולהגיד מילה ליעקב, אין ספק שהאתגר הכי מורכב של ממשלת ישראל כרגע, בזמן הנתון הזה, זה לייצר את הצמיחה מחדש של המשק, להחזיר את המשק לשגרה. זה... אתגר מאוד מורכב, גם של השר ישראל כץ, גם של ראש הממשלה נתניהו.
ובאמת צריך לעשות את כל המאמצים ולגייס את כל הכוחות בשביל לעשות את זה. זו המשימה בעיניי, כמו שיעקב אמר, הכי חשובה כרגע שעומדת בפני הממשלה, כי קודם כל צריך לדאוג לפרנסתם או למטה לחמם של אנשים שלא מעט מהם פשוט נשבר מטה לחמם, וצריך לעשות הכל בשביל להחזיר את המצב לקדמותו. בטח ניר ברקת העריך על זה אמש. ויעקב צודק, צריך להתייחס לזה. באמת, מדאיג. כן? יש ממש תחומים שלמים של, של תעסוקה שקרסו. תיירות, תרבות. אל תדברו על זה עכשיו, כי הוא יחזור לצפות בנו. לא, זה נורא. הוא הבטיח. צריכים לדאוג לזה באמת. כן, לא, אין ספק, אין ספק. ישבתי פה בעסק בירושלים, שאלתי את בעל העסק מה המצב. הוא אמר לי, לא יודע, לא יודע לאיפה אנחנו הולכים. זה לא מישהו מהבכיינים. זה לא אנשים מהבכיינים. שוק מחנה יהודה, זה לא אנשים מהבכיינים. בכלל, שאתה מריח כבר את הגל השני, ואתה קולט שיכול להיות שאנחנו חוזרים עכשיו לעוד סבב כזה, של לאן זה הולך? כי עוד לא גמרנו עם כל ההקלות כדי לחזק. אני חושב שאחד המסקלות מהגל השני של לסגור את המשק שוב פעם, כמו שסגרו, זה משהו שהוא... אי אפשר. אנדן, מה שאומרים באנגלית, בלתי אפשרי. טוב, בלתי אפשרי, קצת בתגובות, איציק חי כותב, שביל גייטס, כך הוא כותב, אמר שכל הכסף שיש לו, הוא לא יכול לקנות אפילו שבת אחת של יהודי. אני לא מכיר את האמירה, אבל זה נשמע טוב. כן. כן, כל הכסף שלו, אף אחד לא יכול לקנות. אם אתה לא מכיר, אתה יכול לקנות, אתה יכול בחינם. עזוב אותך, אומרים יותר מי ששומרים ישראל את השבת, שומר את השבת על ישראל. זה בכלל אמור להיות אינטרס שלנו, לשמור על השבת. רינת גבאי כותבת, אל תדאגו, הקורונה חוזרת לצערי בגדול במיוחד בתל אביב. יהודית כהן, הקורונה עוד לא עברה, נא להתנהג בהתאם, עם ישראל היקר. צודקת, צודקת, צודקת. אני גם מכיר באופן אישי מישהו השבוע עם קורונה שחטף out of blue, אתה בכלל לא יודע מאיפה זה הגיע. פתאום, פתאום. וגם אנחנו רואים פתאום כל מיני דברים מחקרים ודברים בריאותיים שזה פוגע גם, יכול לפגוע גם בלב וכל מיני דברים. אנשים עוד לא מבינים מה קורה? מה הסיפור הזה? מי שלקח את זה למקום של שפעת, זה לא. זה לא בכיוון בכלל. לא, ואנשים יותר... תסמינים דומים, אבל זה לא זה. יותר ויותר אנשים מתעדים את ההשלכות של זה גם אחרי, גם על המצב הנפשי, חוש הטעם, חוש הריח. צריך עדיין להיזהר, צריך עדיין להישמר, צריך עדיין ללכת עם מסכות ברחוב, מה שאפשר. צריך לשמור מרחק, מה שניתן. אין מה לעשות, בשביל שנמשיך להתקיים, אנחנו לצד הקורונה. כן, שמואל קטן כותב, יותר משמרו ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם. נאור, דמרי, בועז, מה עם שפטל ושמי? סבבה, מה איתך, נאור? הכל בסדר. טוב, למה אתם צוחקים בקונטרול? למה? ביל גייט שיקנה את האום וישחרר את השבת, כותבת אורית לוי. מי צריך לקנות את האום? זו סחורה פגומה, מי יקנה את האום? לא שווה כלום. אום שמום, כמו שאמר מי שאמר. טוב, בואו נראה את הסרטון הבא שלנו. מה זה הסרטון הבא שלנו? רפאל ועקנין, תושב רשלץ, ראשון לציון. זה מתחבר שוב למה שקורה ביפו, אבל הדגלים שהיו, נכון? הדגלים, ההפגנה, חבונה. ערוץ 20, בועז גולן, שלום לכם. אני כאן רוצה להביע את דעתי בעניין ההפגנה שהייתה במוצאי שבת. זו דעתי נקודת השבירה שמתחילות להיות במדינה. אם המשטרה לא תטפל בזה, יקום כוח נגדי, וכאן תתחולל מלחמת אזרחים. אני חושב העניין הזה של השמאל, שלמעשה אני לא יודע כמה באמת יהודים היו שם, זה מתחיל לתפוס תאוצה וזה כבר לא דמוקרטיה. זו לדעתי לא דמוקרטיה בכלל, כאן הדמוקרטיה מתחילה להתפוגג ולגמור את התפקיד שלה. אליך חנוך. לא, לא הייתי אומר השמאל, אני חושב שמי שהוביל את ההפגנה הזאת זו הרשימה הערבית המשותפת. רוב, אתה יודע מה, לא רוב, חלק ניכר מהמפגינים היו ערבים, מהמשולש או ממקומות אחרים, לא משנה. וברגע שראיתי את השלט באנגלית, אנחנו נחנקים מאז 48, זה מה שאומרים באנגלית, I rest my case. הנה ההוכחה, שבן אדם אומר לך, אני נחנק מ-48, בעצם כל המחאה שלי על 48, הוא בעצם אומר, אני רציתי לחיות פה כמו ב-48, ואני הייתי מעדיף שאתה לא תחיה פה. בעצם 48 ניסו לחסל, מי ששכח, אולי השלט באנגלית מבלבל, ניסו לחסל את האישות הציונית. מתקפת פתע, בן גוריון מכריז על הקמת המדינה, מיד שישה או שבעה צבאות ערב מסתערים על מדינת ישראל במטרה לחסל אותנו. אז שאתה אומר לי, אנחנו נחלקים מאז 48, אתה אומר, חבל שניצחת. עכשיו, מה היה קורה אם לא היינו מנצחים?
כולנו היינו בים, זה הכל. אז כשאתה אומר את זה, אתה בעצם לא בא לכיבוש של 60, הכיבוש של 67, ולא על אריאל, ולא על החלת החוק, אתה נגד תל אביב, ונגד יפו, ונגד חיפה, ונגד לוד, ונגד רמלה, אתה בעצם נגד האישות הציונית, אתה נגד מדינת ישראל, כמו שהיא מתנהלת היום ברוב השטח. וזה הסיפור הגדול, ואני חושב שמעט מאוד אנשים בשמאל הישראלי מתחברים לאירוע הזה, ובאמת זה קומץ קטן שבקטנים, עם הרשימה המשותפת שכנראה יש בחלקים שהם בעניין הזה, בתוך העניין הזה. חלקים שבעניין הזה. כותב לי מנדל שצופה בנו מאיטליה. מנדל זה חבדניק. למה את הורסת? אבל תראי לפי מה שהוא כותב, שזה מתחבר עם הכל. הוא כותב, בוא, זה סיפור אמיתי עם ביל גייטס והשבת, אמצא לך את המקור, סיפור מרתק. בטח מנדל זה חבדניק, כל מנדי. אתה טס לתאילנד, זה מנדי. אתה טס לזה, זה מנדי. מנדי, מנדי. אבל כולם עם לב. מנחם מנדל. ענק, ענק. איזה אנשים, באמת. אנשים מדהימים. אני מכיר סיפור של חבדניק שלא רצה שנביא את השם ונסקר את זה, שבמקום לחזור לארץ מהשליחות שלו, החליט לקחת את עצמו עם כל הסכנה ולטפל באנשים שחלו בקורונה או באנשים ש... נכנסו לבידוד במדינה שבה הוא נמצא. אני יושב עליו, מנסה לשכנע אותו, כי זה סיפור... לא סתם בחבד קוראים לזה מרגש. שליחות. מרגש. לא סתם בחבד קוראים לזה שליחות, כי זו שליחות. זו שליחות בשם העם היהודי, ומי שנתקל בשליחי חבד בעולם, יודע מה... שליחים ברחבי העולם, אז זה מי שנתקל, יש מישהו שלא נוסע לחול ומחפש. נכון. אתה הדבר הראשון שאתה מחפש, לא, אני מדבר על עצמי, בסדר? אני מעיד על עצמי ועל חבריי. איפה יש חבד? הרי תמיד אתה נתקע עם איזה משהו שאתה צריך. ברור. משהו ישראלי, משהו לנוח, משהו לשים את המזוודות אם עזבת את המלון. אבל זה היה החזון של הרבי. איפה תשים אותם בינתיים? חבד! זה היה החזון של הרבי מלובביץ', שבית חבד יהיה כתובת לכל עניין יהודי, לכל יהודי איפה שהוא נמצא בגולה. ואני דיברתי עם השליחים של סין עכשיו על התקופה הזאת של הקורונה. איזה מסירות נפש. וכמה הם דאגו למסכות, שוב, לגויים, לא יהודים בכלל. אתה רואה שהשליחות הזאת היא באמת הרבה יותר גדולה ממה שנדמה לנו. ואני דנה את עם ישראל לכף זכות שכשהוא נמצא בגולה, אז הוא יש לו יותר פניות, הוא פחות פוחד מהדתה, והוא רוצה קטמנדו, והוא רוצה ליל סדר, והוא רוצה את הדברים. כי אין מה לעשות, כשאתה בין גויים סביבך, אתה פתאום נזכר, הלב היהודי מתעורר. כן, ניר רייסמן כותב לך, נועם, מה לא יהודים? היהודים הם אלה שמציסים את הערבים ומביאים אותם להפגנות השמאל, וזה לא קומץ, ואני מתחבר למה שהוא אומר, היו שם לא מעט יהודים. זה קומץ. זה קומץ. זה סופר אותם בתוך העם היהודי. השמאל זה קומץ, בסדר. אבל אני מדבר על ההפגנה עצמה, בתוך ההפגנה, כמה יהודים היו, אני בטוח שיותר יהודים מאשר... אז עליהם אפשר לומר את המשפט, הם שכחו מה זה להיות יהודים. או, הזכרת. לזה הוא מתחבר. כן, לא, אתה יודע מה, זה לא שהם שכחו מה זה להיות יהודים, זה בוא נגיד שלא אכפת להם. אבל האמת היא שנשאלת באמת השאלה, האם זה לגיטימי לקיים כזאת הפגנה במדינת ישראל, איפה זה עובר את הגבול, כשאנשים אומרים לך בעצם, אני מכחיש את קיומך, אני מצטער שאתה כאן, הלוואי ולא הייתם פה, זה מה שאתם מפגינים מכוח מדינת ישראל, אנחנו, השוטרים שלנו, מסדרים ומארגנים את ההפגנה הזאת כדי שהיא תקרה וחוסמים את התנועה ואת הצירים, זה אמיתי? זו שאלה שצריכה להישאל. כן, וביקשתי בדקות האחרונות ממש, כי הזכרתם כאן כל הזמן, אנחנו מזכירים כל הזמן את עצמנו, ואת מי ששומר עלינו, והחיילים, וכל מיני דברים שככה באים מהצד וחבד, וזה הזכיר לי משהו שהיה מוקדם יותר בחדשות 20, אני חושב שראיתי את זה, סרטון שיר מחווה לזכרו של הלוחם עמית בן יגאל, זמר אבי אבורמי, אמרתי את השם נכון. בואו תראו רגע קטע קצר מהשיר המרגש הזה. לאהובי במחכים עשה תפילה שאיש ישר שלא ידע כל מה לאהובי אולי מלאות אמת לא סתם אני אוהב לאהובי תדע אני רואה אותך בבית משלנו כאבי ילדה לאהובי קשה לפקוט ולא בוכה לא סתם אני אהובי תפילה לאהובי נשארתי לבד מחכה שתבוא אמרת שתשוב ואתה עוד לא פה
טוב, ראינו חלק מהסרטון הזה. תשמע. מצמרר. מצמרר, מצמרר. מצמרר, והסיפור הזה של חייל סיירת גולני, לא יודע, איכשהו הצליח לגעת, ככה לפחות אני מרגיש, בהרבה לבבות בעם ישראל. זה באמת היה... גם בגלל הפעילות של האב, שמגיעה ממקום של אהבה למדינה, לאנשים. היה רעיון שלו, אני לא יודע אם זוכרים, ביום שהוא נהרג, זה היה לפנות בוקר, היה רעיון בבוקר, באחת הרשתות ברדיו, זה היה... מי ששמע את זה, זה היה... גמר אותו במקום. כן, תמיד צריך לזכור שללא החיילים, ולכולנו יש איזה... אין מישהו שאין לו קשר לחיילים. אצלך, עוד לא סיים את השירות, נכון? איזה סיים? הוא ממש בעיצומו של... שיחשבו בעזה הוא משרת, 202, צנחן, הבן שלי. מדהים. שיהיה בריא, השם ישמור. שיהיה בריא, כן, שישמור על כל החיילים היקרים שלנו. אני חושבת שהרצח הנוראי הזה, בגלל האופי שלו ומה שקרה שם, אני מנסה לדמיין את הסיטואציה, אני חושבת שזה מה שכל כך חרה לאנשים. לראות עד איפה השנאה והאכזריות של האויבים שלנו. אופיר יצחקי כותב שובר לב בטירוף, שמולי כותב שיר מקסים ומרגשים. ו... נכון. ממש. שיר יפה מאוד מרגש. אורית לוי כותבת שיבורכו טיפה נחת לאב שנחרב עליו כל עולמו. אני לא יודע, נחת לא נחת, אבל האב הזה, האב הזה, ברוך, נותן נחת לכולנו. אתה רואה את הפעילות שלו, אתה רואה את הדברים שהוא עושה. מדהים. אני רוצה נושא אחרון ככה לגעת בו, כי כותבים לי על ביטול ראש הממשלה החליפי, הליכה לבחירות, והפתחתי פה לצופה, סיוון, שנדבר על הנושא הזה. ואני חייב להגיד דבר אחד. היום בני גנץ צייץ, ואני בזמן הזה ככה פותח את הטוויטר שלו, צייץ כך לפני 9 ומשהו, שעה וקצת. בגץ פסל הערב את חוק ההסדרה, זו הייתה פסילה צפויה. החוק עורר בעיות קשות עוד בתהליך החקיקה שלו, ואסור היה להעביר אותו מלכתחילה. חבריי לכחול לבן ואני נדאג שפסיקות בגץ יכובדו. לא תהיה כל פגיעה בשלטון החוק. אתם יודעים למה הוא כתב את זה? שלא יפתחו נגדו ממד 50. מה, הוא יתעסק איתם עכשיו? זה על האש הרי. זה גם... הוא אומר להם, תקשיבו, אני הולך להיות חליפי, אבל אני לא הולך להתעסק איתכם. אל תעסקו איתי, אז אני... הכל בסדר. הוא גם מת מפחד שיבטלו לו את החליפי, כי אז יהיה בחירות והוא יתרסק. צריך לזכור גם את זה. גם אם לא יבטלו לו את החליפי, ראש ממשלה אצל נתניהו, הוא לא יהיה. הוא לא יהיה. אני מאוד מקווה ומאוד... נתניהו פירק כל מה שיש על הדרך בין אדם שיורד ב... ואני דיברת על זה קודם, יורד גם בכמות הסקרים, נגיד שזה לא סקרים שאני מאמין בסקרים, אבל עדיין, יש מגמה, רואים, לא מייצג כמעט אף אחד, איך יהיה פה ראש ממשלה? מה, אתה אומר את זה קבל עם ועולם? אתה עומד מאחורי זה? אנחנו נבדוק אותך? אני לא, נתניהו, מה? הוא קובע. מה לעשות? אין, צריך לשים את הדברים על השולחן. האיש הזה לא עומד ליד ראש הממשלה בנימין נתניהו. זה ברור, אבל לכאורה, על פי טבע. אף אחד מהגלריה בישראל לא מתקרבת. אבל על פי טבע. לראש הממשלה בנימין נתניהו. בואו נעשה את הדברים על השולחן, עם ביקורת, לא ביקורת. אבל על פי טבע. כל ה-119 ביחד, ליד נתניהו, לא שווים נתניהו. יכולים להגיד מה שרוצים כולם. זה מה שהרגע. לא ברמת הניהול, לא ברמה הפוליטית, לא ברמת הפירוק מוקשים בפוליטיקה, לא ברמת ההתנהלות מול מדינות ערב ודברים אחרים, סייבר, אני יכול להיכנס למיליון דברים. יש ויכוחים, גם אני יש לי לא מעט, יש מעט טענות, לא הרבה, אבל אף אחד לא מתקרב אליו. לא מתקרב. אבל אתה מבין שעל פי טבע צריך להיות נס בשביל שגנץ לא יהיה עוד... לא צריך שום נס. זה הכל ניסים, אבל לא צריך נס. נתניהו כבר נהיל את הכל, לא לדאוג, הכל בסדר. זה אומרים לי שעשר שניות, 10 שניות, מה, אני אתווכח עם השעון? זה נתניהו לא יכול לסדר לי את השעון. זה בטוח שלו, תראה? יש ביקורת. דנה ורון, תודה רבה. תודה לך. נועם סלע, תודה רבה. תודה רבה לכם. צופינו היקרים, האהובים. התוכנית שבשבילכם, לא לשכוח לנו סרטונים 054-307-0000. אנחנו נקרין כאן, ומחר הפתעה, יעקב חרמון. הולך להיות פה קצת תוכנית עם כלכלה. אתה רואה, הפתענו אותך. זה מתוכנן מראש. לילה טוב מירושלים, המשך צפייה מהנה.